לפחות את ה... כן. את שיטת הרמב״ם. בגמרא כתוב קשר, בגמרא כתוב קשר של קיימה, וגם קשר הספנים, ספנים, ספנים. הרמב״ם לומד מזה, רק נזכיר לעצמנו את מה שראינו בשבוע שעבר, הרמב״ם לומד מזה שצריך שני צעים, זה אחד וזה שניים. לפי שיטת הרמב״ם, יש לנו טבלה פשוטה, טבלה של... כאן זה קיימה ולא קיימה, וכאן זה אומן, אומן והדיוט. זה יוצר לפנינו ארבע אופציות. גם קשר של אומן וקשר של קיימה זה דאורייתא. קשר של הדיוט והוא לא קיימה זה מותר. גם הדיוט וזה, זה מותר. וזה דרבנן, דרבנן, דרבנן. כלומר, כל פעם שיש צד אחד, זה קיימה, אבל הוא של הדיוט, וזה לא קיימה, אבל הוא של אומן. אז שני אלה דרבנן. זו טבלה פשוטה של ארבעת האפשרויות, לפי הרמב״ם, כשאני מסכם רק מה שראינו בשבוע שעבר. כן. מה שיש היום זה שתי נקודות שצריך וכדאי לראות אותם. יש פה כל מיני דוגמאות שלא כל כך שייכות אלינו. אולי נראית סעיף ב', סעיף ב' בשולחן ערוך, נראה אפילו את הלשון הפוסקים. שין יוד זין סעיף ב', שכחתי לציין את הסימן, שין יוד זין סעיף ב'. למשל, אני אקרא, נזכיר לעצמנו, שיטת רשי לא מביא שני תנאים רשי, אני חוזר רק, רשי תולה הכל בקשר של קיימה או לא קיימה. לא אם זה אומן או לא אומן, זה לא חשוב לרשי, אם הקשר הוא קשר של קיימה, אז הוא חייב עליו. בטור, למשל, אני אקרא משפט בטור ותגידו לי כמי פוסק הטור. כל קשר העומד להתקיים לעולם, חייבים חטאת על קשירתו והתרתו, בין אם הוא של אומן או של אדיוט. זה רשי. בין אם הוא של אדיוט, אם הוא קשר של קיימה שעומד לעולם, זה קשר של קיימה. אבל עומד להתקיים שבעה ימים, פטור אבל אסור. אז הטור מביא כמה, מהי ההגדרה של קשר שהוא קצת קיימה. אמרנו שבגמרא יש חלוקה לשלוש. אולי נכתוב את שיטת רשי, נו. כתבנו את הרמב״ם, אז לא נקפח את רשי. מה שיטת רשי? רשי, שיטת רשי רק אומן. בואו נראה, אולי זה כותב יותר טוב. זה רשי, רשי אומר רק אומן, רק קיימה. עומד לעולם, עומד לעולם, לעולם, זה שווה קיימה וחייב. עומד להתיר, להתיר, מתי להתיר? באותו יום או תוך שבעה ימים, זה מותר, כל אחד לפי עניינו. הטור למשל אומר, אם הקשר עומד להתיר בתוך שבעה ימים, מותר כבר, ובאמצע זה א', זה ב', וזה ג'. זה ג', הבית יהיה חייב דרבנן, עומד, עומד ליותר משבעה ימים, או יותר מיממה,
שזה מחלוקת, אותה מחלוקת של זה, מתי זה נחשב כשל ש... ואז הוא איסור דרבנן. הטור אומר, לכולה, כשל שאינו עומד להתקיים שבעה ימים, פטור אבל אסור. אם עומד להתקיים שבעה ימים, פחות משבעה ימים, מותר לפי הטור. אז לכן הזכרנו בשבוע שעבר, למשל, קשירה של... שירה של ספר תורה, אם עדיין קושרים, זה לא משנה שהיינו בחמישי, זה מנחה בשבת, אין שום בעיה לקשור לפי שיטת הטור, כי זה לא עומד להתקיים שבעה ימים. ולצור מצווה, כן, ושעומד, לא, והטור אומר שעומד להתיר בכל יום, מותר לכתחילה. שעומד להתיר בכל יום, אז יש סירה בעצם בטור, כי עומד, אומר, עומד להתקיים שבעה ימים פטור אבל אסור, משמע פחות משבעה ימים מותר, אבל הוא לא מתיר, עומד להתיר בכל יום מותר לכתחילה, כן, כתוב, כן, כל זה רק חזרה, כפי שאמרתי, על היסודות של שתי השיטות, ש... ויש נקודה נוספת, שבה נקרא באמת את הטור, אומר הטור, מתירים בית הצוואר מקשר שקשרו כובס, שאינו קשר של קיימה, אבל אין פותחים אותו מחדש, ומתקן מה נאו. על מה הטור מדבר? קשר בית הצוואר. נגיד מה היה פעם, נגיד למה נפקמינה היום, בעבר, היו תופרים את בית הצוואר בשתי מטרות. המטרה הראשונה הייתה בעת תפירתו של הבגד. היו לוקחים, נגיד, בד, מקפלים אותו זה על זה, תופרים את קצות הבד זה לזה, ואחר כך תופרים לבגד את שאר הדברים. אבל בית הצבא, וחותכים פתח, עושים פתח, אם מקפלים, מקפלים נייר או משהו, ועושים פתח בזה, אבל תופרים לפני כן, כדי שהפתח יצא מדויק. אז למשל כאן, הנה, מחברים שני עמודים וגוזרים להם פה כזה פתח, אבל קודם תופרים מסביב כדי שהפתח יצא מדויק. אז נשאר פתח, אחר כך פותחים את הבגד מלמטה ונהיה בגד כאילו עם מקום לראש. זה נקרא פתח בית הצוואר. אבל היה עוד פעם שהיו פותחים את פתח בית, היו סוגרים את פתח בית הצוואר. כשהיו נותנים לכובס, אצלנו מכונת כביסה, מכניסים, אם נבוא לתפור כל בגד, לפני שמכניסים אותו למכונת הכביסה, טוב, זה ייקח הרבה זמן עד שנחבס בגדים. אנחנו זורקים למכונה, המכונה עובדת, מנקה והכל. אז היו רוצים לשמר את הבגד יותר. אז לפני ההכנסה לכביסה, היו תופרים את קצות הבגד, כדי שהבגד לא ייקרה, לא יתעלש, זה נקרא... כן, אומר הטור, מתירים בית הצוואר מקשר שקשרו כובס. מה הפירוש קשרו כובס? אני אקרא את לשון הטור. קשרו כובס, הכוונה, הוא היה כבר בגד ולבשו אותו ולרצו לכבס, אז נתנו לכובס, והכובס תפר את בית הצוואר, ואחר כך הוא מוסר אותו לקליינט שלו, נקי, הוא מסודר, הוא מגועץ, אבל הצוואר סגור, איזה סגירה זאת. זאת סגירה שאיך אפשר להגדיר אותה, של קיימה או ארעית? מה? ודאי, הכובס עושה אותה, רק לצורך הכביסה, ואחר כך פה... הכוונה היא לפתוח, לפתוח את בית הצוואר כדי ללבוש. אין כאן בעיה, א', מבחינת ה... עכשיו, כל מה זה לא קשר. על איזה אב מלאכה אנחנו מדברים? יש לנו כושר, יש לנו... כאן אנחנו מדברים על... לא על מלאכה שכושר, אלא... על תופר, יש כושר ומתיר, יש תופר וקורע. זה ארבע אבות מלאכות, שני זוגות של אבות מלאכות, כושר ומתיר, תופר וקורע. כאן תופר את בית הצוואר, זה לא קשר. בעצם אין לנו, עוד שנייה אסף, אני רואה שרציתי לשאול, רק תזכור את השאלה. אין לנו, איפה כתוב קיימה או לא קיימה? באיזה אב מלאכה כתוב קיימה או לא קיימה? בקושר כתוב, בתופר לא כתוב קיימה או לא קיימה. אבל הטור לוקח ואומר, מתירים בית הצוואר מקשר שקשרו כובס, שאינו קשר של קיימה. מה זה קשרו? זה תפרו כובס, כן? כן, אז קודם כל יש לו הטור. אבל אם פותחים אותו מחדש, ומתקן מה נהו? האם האומן שתפר את הבגד, התכוון שהבגד הזה
יהיה סגור לעולם, מי יקנה בגד שיהיה סגור לעולם, אי אפשר להכניס את הראש. אז גם האומן התכוון להתיר. זאת אומרת, אם מבחינת קשר, גם התפירה של האומן וגם התפירה של הכובס, האומן שעשה את הבגד, הכוונה, וגם התפירה של הכובס, הם בעצם לא קשרים של קיימה, כי מתכוונים להתיר אותם. ופה כתוב, המתירים בית, כן, אבל הם פותחים אותו מחדש, דמתקן מנה הוא. כלומר, אומר אתו, אין לי פה בעיה של פורם או קוריאה תפירה, כי התפירה היא לא של קיימה. אבל יש לי פה בעיה של מתקן מנה. מדוע? הבגד הזה מעולם לא היה ראוי להכניס את הראש, כי מי עוד לפני שעשו את החור כבר תפרו מסביב לזה, אז מעולם לא היה מקום להכניס את הראש. אם עכשיו בשבת פותחים את בית הצוואר, אז זה עושה אותו כלי. כן, עכשיו אסף, כן. תלוי בדרך, בדרך של הקשר. אם אדם כל יום, אמרתי, דיברנו, ראינו בבירור הלכה, אם אדם כל יום קושר קשר בראש הציצית, וכל יום מתיר אותו, כי יש לו חוט אחד, סגולה, בבוקר הוא קושר את הקשר, בערב הוא מתיר את הקשר הזה שהוא קשר בציצית. אז האם נתיר לו, דרך בני אדם, לקשור קשר פה בראש הזה, ולא להתיר אותו. זה שהוא מתיר. אז נעליים, דיברנו בשבוע שעבר, באמת הנעליים. מה? בסדר, אז מה נעליים? נעליים בדרך כלל מתירים בכל יום. אז בעיקרון אפשר אפילו קשר של קיימה. אז בוא נאמר, לשיטת רש"י, לשיטת רש"י, מה יהיה בנעליים, האם מותר אם מתירים אותם כל יום? אז עדיין מותר לך תחילה. לשיטת הרמב״ם, אם קושר קשר של אומן, אז יכול להיות שזה איסור דרבנן. מדוע? כי דרכו הוא לא קשר של קיימה, אם מסתכלים בטבלה לפי הרמב״ם, הוא לא קשר של קיימה, אבל הוא קשר של אומן. אם זה קשר של אומנות, אז לפי הרמב״ם יכול להיות שזה איסור דרבנן. על זה אומר, על זה ראינו ברמה בסוף סעיף א', יש אומרים, יש להיזהר שלא להתיר שום קשר שהוא שני קשרים, זה על זה. דיינו נבקים, איזה מי קשר של אומן? זה בדיוק הרמה בסוף סעיף א'. הרמה אומר, לפי שיטת הרמב״ם, אם אדם קושר בנעל קשר שהוא קשר של אומן, למרות שדעתו להתיר בכל יום את הקשר הזה, אבל יכול להיות שלפי הרמב״ם זה יהיה איסור דרבנן. על זה בעצם אומר הרמה. כן, אבל נחזור לפתח בית הצוואר. אז אומר השבט טור, נראה את השולחן ערוך עכשיו, טוב, זה נשמטו בסעיף ג', בסעיף ג' בשולחן ערוך, מתירים בית הצוואר מקשר שקשרו כובס, שאינו קשר של קיימה, קשרו כובס, אבל הם פותחים אותו מחדש, דמתקן מנה הוא. אז עוד פעם, זה לא שיש איסור על הקשר, ופה עוד פעם, השולחן ערוך כאילו מדבר על תופר, אבל הוא מקיש על זה כמו הטור, על מקיש מקושר לתופר. והסיבה שאסור לפתוח, כי מתקן מנה הוא, אבל זה לא איסור, כי הקשר הוא לא קשר של קיימה. הגע, אפילו כבר נפתח, רק שחזר האומן וקשרו התפרו ביחד, כדי שהאומנים עושים, כן. ולכן אסור לנתק או לחתור זוג של מנהלים התפורים יחד, כדי שהאומנים עושים. אבל גם זה התפירה אינה של קיימה, עדיין חילוק מתפירה, ושל קיימה לישן אינה של קיימה. כאן הרמה חולק, אבל תכף נגיע לענייננו. איפה יש לנו נפקא מינה? גרביים. מה? גרביים. גרביים, מצוין. שני דברים. ואני רוצה להזכיר עוד דבר. בסימן שין מם, נדלג לרגע לסימן שין מם, סעיף י' ד'. המדבק ניירות או אורות בכולן של סופרים, שינמם סעיף י' ד' בקונבנציונלי, זה בדף קוף צדי ב' עמוד א', קוף צדי ב' עמוד א'.
המדבק, ניירות אורות וכולם שעוברים ויוצא בו, הרי זה תולדת תופר וחייו. אז יש לנו פה שלושה מושגים. כושר מתיר, תופר וקורע, מדבק. מדבק, אומר השולחן ערוך, זה תולדת תופר. עכשיו, אם אנחנו מדברים על, על שגם בתופר יש את ההגדרה של תפר של קיימה ותפר לא של קיימה, שתכף נראה זו מחלוקת, אבל אם נגדיר שיש תפר של קיימה ותפר שאינו של קיימה, אז מה יהיה? ואגד מדבק, סליחה, אגד מדבק, פלסטר בלעז, פלסטר שהוא בא בתוך ארוז, בתוך נייר כזה, לשמור על הסטריליות. קוראים את הנייר, שאלה ראשונה, אם מותר לקרוע את הנייר בשבת, הנייר של האגד המדבק? כן. מדוע? מה? לא הבנתי? טוב, נראה בשין, שין תתבר, סעיף ח'. לא, לא שין תתבר, שין, סליחה, שין יוד ד' סעיף ח'. שין יוד ד' סעיף ח'. ברגיל זה בקוף כף א' עמוד א'. סליחה שאני מדלג וקופץ. חוטלות של תמרים וגרוגרות, אם הכיסוי קשור בחבל, מתיר וסותר שרשרות החבל וחותך. אפילו בסכין, אפילו גופן של חוטלות. שכל זה כמו ששובר אגוזים ושקדים כדי ליטול האוכל שבהם. שולחן ערוך נותן פה דוגמה שהיא אב טיפוס. לשבור אגוז מותר? איך אתה שובר אגוז? מוציא מפי ממנו זה מתקן מנה או משהו, לא מתקן מנה, אבל מתקן אוכל, קוריאה, זובר. אומר שלנו, אסור לאכול אגוזים בשבת, שקדים, אגוזים, קלפים, שוברים את הקליפה ומוצאים את האגוז, אגוזים, בוטנים, כל השלכת דברים. אומר שלנו, הוא מותר, מה עוד מותר? חוטלות. חוטלות, מיני כלים של תמרים וגרוגרות. מה זה? איך זה במבה, ביסלי, פסק, מסק, כל הדברים האלה, מה זה? הם עטופים בעטיפה, קוראים את העטיפה בשבת? בטח שקוראים בשבת, למה? כדי לאכול, אז מותר. אני חוזר לפלסטר אגד מדבק, העטיפה של אגד המדבק דומה לפסק זמן או לבמבה, או שהיא לא דומה? אותו דבר, ודאי שהיא דומה זה עטיפה, אבל השולחן ערוך אומר, זה כמו לשבור, לקלף אגוזים ושקדים, לשבור אותם, אז זה מותר. אבל שאנחנו כבר שולפים את האגד המדבק, נו, עכשיו תקשו, מה יש עליו? מה? דבק. ויש על הדבק ניילון כזה, כדי לשבור על הדבק, והניילון הזה דבוק, מתי קנינו את האגד המדבק? לפני שנה כבר בבית. מי שיש לו בעיה יבוא אלינו הבית, יש לנו אגד מדבק מדורות כבר, בסדר, אבל היא בסדר גמור, לא? כי יש גדלים שונים וכל פעם באים השכנים והילדים ומבקשים, העיקר, הכלל הוא שסבא וסבתא צריכים להחזיק תמיד מלאי של כל דבר בבית, כי לא יודעים מי יבקש ומתי. אז יש מלאי, אנחנו מחזיקים גם, לפעמים אחד הילדים באחת בלילה מתקשר, יש לכם קופסת שימורים כזאת, או זה, או משהו, זה, בואו, כן, תבוא, תיקח. זה מה שנקרא מקולת סבתא שפתוחה 24/7. זה אפילו בשבת גם אפשר לבוא ולקחת, אוכלים מותר לקחת. אז יש גם אגדים, זה כבר עומד שנה, שנתיים, האגד המדבק הזה. נו, לכאורה, האומן שהדביק אותו, הדביק אותו, לקיימה או לא לקיימה? לא לקיימה, מדוע, אם היינו מייצרי, יצרני פלסטרים כאלה, מה היינו מעוניינים? שהרבה מאוד אנשים יסרטו או זה, לא מי יודע מה, אבל שהרבה מאוד יפתחו את הפלסטרים האלה, כדי שאפשר יהיה, שאנשים יקנו את הפלסטרים האלה שלנו, אז ברור שאין דעתו להשאיר את הפלסטר הזה לעולם. לכן מותר לפתוח את ה... הוא הדין, טיטולים, איך בא הטיטול? מאיפה אתם יודעים? אתם כבר לא זוכרים איך בא הטיטול, אתם תינוקות, מה אתם זוכרים?
אבל בכל זאת יש תזכורות מדי פעם בחיים, כן? לא איך בא הטיטול, מה היום, אם... דבק, מודבק. מותר לפתוח, מותר לפתוח. כמובן, בטיטול תהיה בעיה אחרת. כששמים אותו על התינוק, זה בסדר. אבל כשהתינוק לכלך, ומורידים לו את הטיטול, ואז דואגים להדביק את שתי הקטעות כדי שיהיה פחות לכלוך ופחות ריח, ולא יוצא, ואז מה קורה? המדבק, אומר לנו שכן אור בסימן שין מן, המדבק, י' ד', שהמדבק, הרי זה תולדת, איזה תולדת? תופר, תולדת תופר. עכשיו זה, האם הסגירה הזאת היא תפירה לעולם או לא תפירה לעולם? האם מישהו אי פעם יפתח את הטיטול הזה ואוי ואבוי, כן? רק לחשוב על זה, זה מעורר חלחלה. מי יפתח טיטול מלוכלך? טיטול מלא, אף אחד לא יפתח. אז אם כן, זה תפירה של קיימה. גם לקשור שרקית זבל. אז מה אצלנו בבית, מה עושים? יש לנו מלאי גומיות. תמיד יש בבית גומיות. ואז בשבת, כשרוצים לזרוק את השקית זבל, לא קושרים אותה לעוקדים, ושמים בראשה גומיה, כדי שזה לא יתפרק. ואז זה לא קשר, ועם זה הולכים להשפעה וזורקים גם את הגומיה. איזה בזבוז, טוב? כן, אסף. לא, מה שאני רק רוצה להראות, זה שזה דברים שיש להם השלכות מעשיות. תכף נדבר על הגרביים, כן, עוד לא הגענו על הגרביים. אין דרך, אין דרך. קשר של קיימא זה קשר שאין דרך לפתוח אותו, אלא הוא עומד לעולם, זה קשר של קיימא. אז יכול להיות שאתה צודק, מאחר ואין דעתו לקשור, זה לא ידו רייטה, בסדר. אבל זה יהיה איסור דרבנן. ואז יש שאלה, כי יש, אני לא יודע אם היום יש, זה פעם בעבר היו שני סוגי טיטולים. סוג אחד של טיטול שנדבק עם סקוטש, וסוג אחד של טיטול שנדבק עם דבק. זה שנדבק עם סקוטש, אפשר לפתוח אותו או אי אפשר לפתוח אותו? אפשר לפתוח אותו, אם יש רצה לפתוח. כלומר, הוא בעצם בכלל לא קשר של אומן, הוא לא הדבקה. מה הסקוטש? מה זה סקוטש? יש כאילו שיניים בצד אחד, ושיניים בצד שני, והם נכנסים אחד לשני, ואז הם תופסים אחד את השני, אבל זה לא תפירה ולא קשירה. אני לא עושה פה שום דבר. כי גם בקלות אפשר להתיר, ולכתחיל הוא עשוי להתיר, אפילו אם בטיטול אין דעתנו להתיר, אבל זה לא כושר. כושר זה מחבר שני דברים, לא אם אני מניח ספר על ספר, וואי, תפרתי את שני הספרים האלה, לא תפרתי כי לא שמתי שום דבר, זה לא מחובה, מה תופר? אז גם בסקוטש, אין גדר תופר בכלל בסקוטש. כי אם היה גדר תופר, זה הייתה יותר בעיה. יש סנדלים שאפשר לכוונן אותם. לכוון עם את הרצועות של הסנדל, פותחים את הסקוטש, מרחיבים, מצירים, במיוחד בזה שקרוב לאצבעות, לא בזה שכל הזמן חייבים לפתור ולסגור אותו כדי לנעול את הסנדל. אבל אם יש שניים, וגם בשני, בשורש אני חושב, יש גם בשני, יש איזה... עכשיו, לכמה זמן שמים את הסקוטש הזה? לפעמים ברגע שקונים אותו, עד שמתבלות הסנדלים, לא פותחים את הסקוטש. אז אם כן, אם אדם רוצה למשל לשנות איזה, במשך השבת אכל טוב, הרגל ישמינה, הוא מנסה להכניס את הרגל לשורש ולא מצליח להכניס את הרגל, זה מה שקרה לאספסיאנוס, שרבי יוחנן, רבי יוחנן זרקה יצא ושמע שמועה שזה, שמועה טובה תדשן גרם, אז הרגל שלו התרחבה, הוא לא יכול להכניס לנעל, אם היה לו סקוטש, הכל היה נפטר, אתם רואים איזה חבל שלא היה לו סקוטש. לא, ככה הוא ראה את חוכמתו של... יפה שלא היה לו סקוטש, הוא ראה את חוכמתו של רבן יוחנן בן זכאי. מאחר דרך הקמיתו כולי היי, אתה ככה אומר את הגמרא בגיטין. מאחר דרך הקמיתו כולי היי, ראה את חוכמתו. אז... כן, אז את הסקוטש הזה... כאילו, אם זה היה קשר, אסור היה להתאים אותו בשבת, כי כוונתו להתאים אותו לזמן ארוך, אלא בסקוטש, זה בכלל לא קשר. אז בטיטולים שמחוברים על ידי סקוטש, אפשר אפילו לסגור ולזרוק להשפעה. טיטולים שמתחברים על ידי דבק, וכשפותחים, בעצם זה נתלש.
ההדבקה נתלשת. אז צריך, כדאי לזה. כן. לא, אבל הוא של קיימה. אם הוא עומד להתקיים לעולם, אז הוא של קיימה. ואז בקיימה ולא אומן, זה דרבנן. פי מה? גם לפי הרמב״ם, ההגדרה הכללית היא קשר של קיימה, זה קשר שעומד לזמנים רבים, בוודאי, אם הוא עומד לעולם, אז זה ודאי. קשר שעומד לעולם, הוא בוודאי מוגדר גם על ידי הרמב״ם, גם על ידי רש"י, מוגדר כקשר של קיימה. האם לפי הרמב״ם, גם אם יהיה חודשיים, שלושיים, זה גם קשר של קיימה? לא יודע, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל קשר, ואני חוזר על טיטול למשל, זה קשר שזורקים אותו, הוא עומד לעולם, אף פעם לא יתירו אותו, אז... אז ראוי להיזהר, לא עולה זה, אבל כן. אבל הדלק לא קשה, הדלק לא קשה לרשי, שהוא כמו ששנה דת הדלים, זה אפשר לומר שהדלק דת הדלים, זה אומר שהדלק, כאילו, זה לאלמה ודלמה. לא, אז זה לא קשה לרשי, כי לפי רשי, דעתו להתיר בו ביום, מצידי שיקנו ויתירו בו ביום. הוא מאוד רוצה שיקנו את הפלסטר הזה ובו ביום יתירו אותו. כן, אבל זה בהחלט אפשר לומר, הרי כל שבעה ימים, מה? זה מונח מלכתחילה על דעת שיפתחו. לא, אז מה שלשי שואל זה, האם הדעת שיפתחו מקילה או לא? האם זה מקל עלינו והופך את הקשר שלו של קיימה או לא? כן, אם הדעה היא, כלומר, מצידי שיפתחו אותו כל רגע. יש קשרים, כמו שאני אומר, קשר של, ניקח שוב את הספר תורה. זה לא שמצידי יפתחו, לא, לא רוצה, הספר תורה מונח בארון, במנחה ששבת קשרתי אותו, לא עתיר אותו לפני יום שני, או לפני שבת הבאה, או משהו כזה. ואז בפירוש אין דעתי, אבל כאן כשדעתי זה משפיע, כן. זה הופך את הקשר. אבל נחזור, יש עוד נקודה אחת שגרביים. אז מה קורה בגרביים? בגרביים יש שלוש שיטות לחבר גרביים. נו, חברים, אתם מי הולך עם גרביים בכלל? אתם לא יודעים איך נראים גרביים. טוב, מה? שלוש שיטות. שיטה אחת זה תפירה, באמת תפירה, אז יש שלושה סיבורים, מכונת תפירה, חוט, צריך להביא מספריים, לגזור את התפירה, ואז שתי הגרביים מתנתקות זו מזו. שיטה שנייה, שיטת פלסטיק H. פלסטיק בצורת H, עם חוט באמצע ובצורת H, שמכניסים את קצה אחד מהזה, ואז הקצה הזה, אם מצמידים אותו, הוא נפתח, ואז שתי הגרביים מחוברות, עובר באמצע, קיר אחד של ה-H בצד הגרב האחת, קיר אחד בצד של הגרב השנייה, והגרביים מחוברות. פלסטיק הזה דק. מכירים? אני לא, סליחה, זה אתם צריכים להכיר, זה אותו ממני. ושיטה השלישית, מתכת, פס מתכת קטן, כמו מהדק, כמו מהדק, כמו סיכת מהדק, קצת יותר רבה, ושנכנס מצד אחד, זה נסגר כמו מהודק על ידי פס מתכת. מכירים או לא מכירים? חברים, אני לא בא לחדש לגנות אמריקה, מה? כן. מה מותר ומה אסור ומה יש חששות ומה אין חששות? אז בואו נאמר, הפלסטיק והמתכת. הפלסטיק והמתכת. תפירה או לא תפירה? מה? הפלסטיק למה לא? כי תפירה צריכה להיות שתי תפירות וקשר. שתי תפירות לא מחזיקות. אם אני לוקח מחט, תוחב פה ומחזיר לפה. מחזיק? לא מחזיק. מתי זה? אם אני לוקח את שני הקצוות וקושר אותם. אז באמת הקשירה מחזיקה. זאת אומרת, כל תפירה צריכה להיות משתי דחיפות. לכן יש כאלה שאומרים סיכת ביטחון. איך אנחנו עושים סיכת ביטחון? תוקעים אחד, מציעים, ונועלים את הסיכה. השאלה אם יש בזה חשש קיימה או לא חשש קיימה. אז זה תלוי בין גברים לנשים. כשלבחור נפתח איזה תפר במכנסיים או משהו, אז מה הוא עושה? שם סיכת ביטחון, ושוכח מזה בעוד חודשיים, או כשאימא שלו תראה בכביסה, מה זה סיכת ביטחון הזאת? נפתח התפר, שמתי סיכת ביטחון. אז אימא בכביסה מורידה ודואגת לחדש את התפר כמו שצריך. כי נשים לא משאירות סיכת ביטחון לזמן ארוך.
אבל בכלל זה לא קשר של קיימה, כי זה לא קשר, זה עשוי להיפתח, גם הסיכה, הסיכת ביטחון. יש מי שיהן בשמירת שבת גלחתה, כמדומני שבאיזשהו מקום, באחד מהמהדורות, אם אלישהו החמיר בסיכת ביטחון, מדין שתי תחיבות. אז ה-H הוא תחיבה אחת. יש לו מחסום, בסדר, קודם כל, אם מקפלים, אם רוצים בשבת, זה עשיתי את זה לא פעם, לוקחים את המקפלים את ה-H הזה חזרה, שיהיה דבוק לעמוד המרכזי, ומשחילים אותו בזהירות במקום שהוא בגרב, ומוצאים אותו מצד השני, וכן עם הגרב השנייה, ואז הכל נשלף, וזה, זאת אומרת, אפשר להוציא אותו בגלות, לא צריך לפתוח שום דבר, לא צריך לקרוע אותו, ממילא מותר גם לקרוע אותו, אם אפשר להוציא אותו כך, מותר לקרוע אותו. את זה של המתכת, עוד פעם אתה מעקם קצת מתכת לפה, מעקם מתכת לפה, זה כמו כל פתיחת חווק כזה של פריחיות, איך מופיעות הפריחיות? עם חווק מתכת שחובק אותם משני הצדדים. אז פה זה מופיע עם כניסה לתוך הגרב, ובפריחיות זה מסביב. פה זה מופיע עם חדירה לתוך הבגד, זה בהידוק מצד השני, אבל זה ודאי מותר. כל השאלה זה על תפירה ממש, האם יהיה מותר לפתוח את התפירה הזאת. במה זה תלוי? אם נדמה את זה, נו, מה כתוב בסעיף ג', אם נדמה את זה לקשר בית הצוואר של אומן, או קשר בית הצוואר של הכובס, למה נדמה את זה? מה? נכון, אבל הגרב, מה ההבדל? האומן, זה לא היה בגד בכלל, היה סגור. נכון שהרמה אומר, אפילו אם היה, אם נפתח ורק כשחזר האומן, הוא קשרו או תפרו יחד. אבל הבגד היה בגד, זאת אומרת, לא היה בגד שלם, מעיקרו לא היה בגד שלם. פה כל גרב עמדה בפני עצמה, אפשר לדבוש אותה. נדמה לי שהאקדמיה אמרה שלא אומרים לגרוב גרביים, לנעול נעליים כן, אבל ללבוש גרביים. אני מקפיד, אם אני מקפיד מאוד על האקדמיה, אז נדמה לי שאומרים ללבוש. מה? זה פוזמקים, זה לא... אה, זה פוזמקים, סליחה, זה לא... טוב. כן, זה האקדמיה אומרת פוזמק? טוב, מעניין שכתוב, למחירה פוזמקים לגברים. נראה מי יקנה ממנו. כן, אז זה, בכל אופן, ללבוש או לגרוב גרביים, בכל אופן, הגרביים היו ראויות לזה, אלא האומן לא רוצה שיתחלפו הגרביים או זה, אז הוא תופר אותם בתפירה כדי שיחזיקו. אבל זה בוודאי דומה יותר לקשר, לפי דעתי, זה דומה יותר לקשר של כובס, ולא לקשר של אומן. כי האומן עשה בגד שלם, ורק חיבר שני בגדים יחד, שברור שהבגדים האלה התנתקו. מתי זה נחשב קשר של אומן? תודה רבה. מתי זה נחשב קשר של אומן? אם האומן חיבר את אותו בגד, הבגד לא היה בגד בכלל. כשהוא סגר אותו, אז זה לא הבגד. פה כל בגד עומד בפני עצמו, הוא חיבר שני בגדים. ומה ההבדל אם הוא חיבר שני בגדים או בגד אחד? כי כאן כל בגד עומד בפני עצמו, לא רצה רק ש... ייפרדו, אז לכן תפר אותם בתפירה, אבל זה לפי, לכן לפי דעתי, אז מה מותר לעשות? לקחת מספריים בזהירות ולגזור את החוט שקושר אותם, או לפתוח את המתכת, או גם לגזור את ה-H הזה, גם זה מותר בשבת, ולהתחדש בגרביים חדשות, בכל יום יהיו ביניך חדשים, אפילו בגרביים. טוב, זהו, עד כאן להיום, בעזרת השם.